שנים. תן לנו מילה אחת על האיש ועל, ועל הסיפור הנוכחי. כן, יוסי ג'ירו עזב אותנו לפני מספר חודשים לאחר שנפטר תוצאה ממחלת סרטן. השאיר משפחה, את אשתו, הבנות. מילה על מי שלא מכיר את יוסי ג'ירו? יוסי היה לוחם מפואר בסיירת מטכ"ל. אני את המבצע הראשון שלי בסיירת מטכ"ל, הוא היה ממש לידי. היה לו תפקיד ייחודי בלי להיכנס לפרטים, שבאמת אפשר להגיד שעם ישראל חב לו חוב גדול. אחר כך החתמתי אותו קבע כשמוניתי לפקד סיירת מטכ"ל, באמת עשה הרבה דברים חשובים לביטחון ישראל. בעסקים הוא לא היה כל כך טוב, היה לו טאבו איזושהי תמימות כנראה. הוא השאיר למשפחה חוב של 1.8 מיליון שקל שמאיים על עיכול הבית שלהם במושבה מגדל, ואנחנו החברים התגייסנו כדי למעשה לשלם את החוב, ועל זה יש כעת התאמה כדי לעזור במשפחתו של הלוחם המפואר, סגן אלוף יוסף ג'ינו, זכרו לברכה. משה בוגי.